היה טוב לכם, אנחנו חדשות הלילה, אנחנו מסכמים את יומה ה-75 של המלחמה. צהל חשף הערב עוד חלק ממערכת המנהרות של חמאס, הפעם מה שמכונה הבור, מרכז השליטה של חמאס. עוד מעט אנחנו נהיה עם התמונות וההסברים. כוחות צהל ממשיכים בלחימה ברחבי הרצועה, מחסלים מחבלים ופוגעים במטרות טרור. כל זה מגיע עם מחיר כבד. היום הותרו לפרסום שמותיהם של שני לוחמים נוספים שנפלו בקרבות ברצועת עזה ביממה האחרונה. רב סמל ראשון במילואים אוריאל כהן, בן 33 מצור הדסה, מפקד נמר ביחידת הסיוע המנהלתי של חטיבת גבעתי. סרן במילואים ליאור סיוון, בן 32 מבית שמש, קצין לוחם בגדוד 363 בחטיבת הראל. יהי זכרם ברוך. איתנו באולפן כתבנו עמיחי שטיין וכתבותינו נורית יוחנן וכרמל דנגור. עוד מעט אנחנו נהיה עם כולכם, אבל קודם כל עמיחי שטיין, יש עדכון לגבי עסקת החטופים שמתרקמת או לא מתרקמת? מהו העדכון האחרון? והעדכון האחרון שעל פי הוול סטריט ג'רנל, חמאס דחה את הצעת ישראל. ההצעה שישראל דיברה עליה מדברת על 40 חטופים ששוחררו בתמורה לשבוע הפוגה. כמובן שחרור מחבלים, לא ניכנס עדיין מספרים, כן. איזה מחבלים וכמה מחבלים על כל חטוף ישראלי, אבל בעיקרון הכותרת היא שפשוט חמאס דוחה את ההצעה, כי הוא דורש גם שבועיים הפסקת אש, וגם שהשיח על הפסקת, על אותה הפוגה והעסקה יעשו במסגרת הפסקת אש. שוב, זה היה כל הדיבורים. הפסקת אש מיידית בעצם. תפסיקו את האש, נדבר, ואחר כך נסכים על שבוע או שבועיים. נכון, זה מה שהוול סטריט ג'רנל מפרסם היום מפי מקורות מצריים, בתום הפגישות היום של הנייה במצרים. הוא הגיע מקטר למצרים להיפגש עם בכירים מצרים שם, וכאמור, בסוף המפגשים שם, הוול סטריט ג'רנל מפרסם שיש דחייה של ההצעה הישראלית. עמיחי, תודה. כבר נעסוק ברחבה כמובן בעניין הזה, אבל קודם כל אנחנו רוצים לדבר על הלחימה בעזה. הנה מה שראש הממשלה נתניהו אומר היום בעניין הזה. אנחנו ממשיכים במלחמה עד הסוף. היא תימשך עד לחיסול החמאס, עד לניצחון. מי שחושב שנעצור, פשוט לא מחובר למציאות. לא נפסיק את הלחימה עד להשגת כל המטרות שהצבנו. חיסול החמאס, שחרור חטופינו והסרת האיום מעזה. כל מחבלי החמאס, מהראשון עד האחרון, הם בני מוות. יש להם רק שתי אפשרויות, להיכנע או למות. כרמל דנגור, נתניהו אומר, אנחנו נלך עד הסוף, אבל לא, אין אבל בעצם, והיום אנחנו רואים שצהל באמת מעמיק את הפעילות שלו ברצועה, ומוצאים את מה שנקרא הבור. כן, קודם כל, אני מקווה שבאמת נלך עד הסוף, כי כדי ללכת עד הסוף אנחנו צריכים הרבה יותר מעוד כמה שבועות. לפחות לפי הקצב שאנחנו רואים עד עכשיו, דברים מתקדמים, אמנם באגרסיביות, אבל באיטיות. צהל העריך שכבר כל הסיפור של השתלטות על אזור צפון הרצועה יהיה כבר יחסית מאחורינו, אנחנו מדברים על זה כבר לא מעט זמן, ורק אתמול בעצם מודיע צהל על כך שהוא השלים את המשימה בג'באליה, כבש ג'באליה, וזה עדיין לא אומר אגב שהאזור הזה הוא מתואר ממחבלים, אבל יש לזה משמעויות, אם אתה רוצה להיכנס לזה תכף, אבל בואו נדבר באמת על ששליטה לא יכולה להיות באמת הרמטית עד הסוף. נכון, לכבוש מקום מסוים זה אומר שבעצם אתה פוגע ביכולת של חמאס לנהל ממנו לחימה מסודרת. זאת אומרת שחמאס כבר לא נלחם שם במסגרת של גדוד, אלא המחבלים שעדיין ממשיכים לצוץ שם מכל מיני פינות, מכל מיני פירים של מנהרות, הם מחבלים שכבר פחות יש להם קשר עם המפקדים שלהם, בטח עם מפקדי השטח וגם כמובן עם המפקדים הבכירים יותר, הם פחות מקבלים כבר הוראות, יותר פועלים על דעת עצמם. לא שזה בסופו של דבר זה פחות משנה ללוחם בקצה שנתקל בהם, אבל זה כן משנה מבחינת השליטה שלנו באזור מסוים. אבל רגע, סיימנו את הנקודה הזאת, זה פשוט ייקח עוד הרבה יותר מכמה שבועות ללכת עד הסוף, כמו שראש הממשלה הצהיר כאן, ולא בפעם הראשונה. לגבי הבור, נדמה לי עד עכשיו אולי ההישג הכי מרשים של צהל בכל התחום הזה של התת קרקע, של המנהרות, פשוט עיר תת קרקעית, שמעתי כל מיני שמות, הקירייה, רוב הבכירים של חמאס, הבור, כמו שאתה אומר. אנחנו רואים את התמונות בפנים.
כן. ממש אנחנו... מאובזר ומרווח נראה גם. ואני אתן גם את, את ההיילייטים שפחות אפשר לזהות מהתמונות, אבל מה בעצם יש שם? זה מתחיל מאיזשהו פיר בכיכר פלסטין, בעיר עזה. הפיר הזה מקושר לדירות מסתור וללשכות גם של סינואר וגם של הניה, מנהיג חמאס. יש מנהרה שמובילה לאחד הנכסים של סינואר, כשבאותו פיר מאתרים גם מעלית בעומק של 15 מטרים. יש מנהרה אחרת שמובילה ישירות לבונקר של יחיא סינואר, ויש מנהרה שמובילה לנכס של הניה, ויש באותה מנהרה שמובילה לנכס של הניה פיר שהוא גדר בתור הפיר שדרכו נכנסים בכירי חמאס למערכת הזו, למערכת המנהרות הזו. בנקודה אחרת הותרו שתי קומות של תת קרקע, שתי קומות של מנהרות בעומק 20 מטר, והיו שם גם כמובן, כמו בכל המערכת הזו, לא מעט אמצעי לחימה. יש פיר שהותר מתחת לבניין של מה שאמורה להיות אגודת צדקה, כביכול אגודה שמתעסקת בצדקה, ומתחת הפיר הזה מוביל לאולם תת-קרקעי בגודל 150 מטר. יש פיר שמשוייך לראש לשכתו של סינואר, ובתוך הפיר הזה יש תשתיות של מים ושל חשמל, לא רק שמה. יש שם פירים עם מדרגות, מדרגות ספירלה, כמו שאמרנו, פירים של כמה קומות, כמה קומות של מנהרות בעומק עשרות מטרים, וכל זה קורה מתחת לעיר עזה. יש שם חיבור ישיר לבית החולים שיפה. פשוט שורה ארוכה של דירות מסתור, לשכות, בונקרים, חמלים, מסוגים כאלה ואחרים, שמהם בעצם ניהלו בכירי חמאס את הלחימה בשלביה הראשונים. כי אנחנו יודעים, לפי הערכות, אפשר להגיד את זה ככה, שבכירי חמאס, שכמובן עדיין נמצאים ברצועה, כי אני לצורך העניין לא נמצא ברצועה, בטח גם כן. תכף נדבר על זה, בכירי חמאס שעדיין נמצאים ברצועה, כמו סינואר ודף, הם ירדו דרומה בשלבים הראשונים, יחסית המוקדמים של המלחמה, ירדו ככל הנראה לאזור חאן יונס, שם הם מסתתרים, אבל כל המערכת הזו הייתה המערכת שממנה הם ניהלו את הלחימה בשלבי הראשונים, ומן הסתם גם שנים קודם לכן תכננו את המתקפה המתואבת של השיבה באוקטובר. באמת תמונות מדהימות. אוקיי, מן הסתם סביר להניח שגם מוחמד דף פיקד על הכוחות שלו מתוך המנהרות האלה, והיום אנחנו מבינים שמצבו הרפואי או הפיזיולוגי של מוחמד דף הוא לא כמו שחשבנו כאן בארץ. הוא לא כמו שחשבנו. היו כל מיני סיפורים לאורך השנים, בגלל שמוחמד דף באמת שרד שורה ארוכה של ניסיונות חיסול, וכל פעם נדמה לי שזה סיפורים שאנחנו גם התקשורת קצת סיפרנו לעצמנו, ועוד כל מיני אנשים סיפרו לנו על זה שמוחמד דף כל פעם מצבו הפיזיולוגי הוא לא שומע, הולך הוא ומתדבר. הוא לא רואה, הוא בלי גפיים, היו כל מיני סברות לגבי מצבו. התמונה הפומבית האחרונה שלו, התמונה הזו, התמונות האלה שאנחנו רואים כאן, הן מתחילת שנות ה-90. אגב, מאז אין תמונה שלו, אין תמונה פומבית. ואתמול בערב בעצם אנחנו מגלים שבידי מערכת הביטחון תיעוד חדש שלו. אגב, אני לא יודעת ממתי בדיוק התיעוד הזה, האם התיעוד הזה הוא מלפני המלחמה או אחרי שהמלחמה כבר החלה. ובתיעוד הזה סינואר, סליחה, לא סינואר, דף נראה במצב יותר טוב. אנחנו לא יודעים בדיוק האם הוא צולע, האם הוא נעזר בכיסא גלגלים. יש לו פרוטזה, אנחנו לא יודעים. אבל זה לא משנה, זה לא משנה. הוא עמד על רגליו לפחות בתמונות האלה שמצאו. מה אמרת? הוא עמד על רגליו בתמונות האלה שמצאו. הוא לא היה נראה... אני לא יודעת אם הוא... אני לא יודעת אם הוא עמד על רגליו או שהוא היה עם פרוטזה או שהוא היה צולע, אבל בכל מקרה, השכל שלו לא נפגע, וזה מה שחשוב. יש לו יכולת לנהל שנים על גבי שנים. זה מה שחבל, כן. כן, זה בסופו של דבר, העובדה אם הוא מתנייד באמצעות כיסא גלגלים או לא, היא פחות חשובה, זה כן משמעותי למה שאנחנו סיפרנו לעצמנו וליכולות שלו. תודה, כרמל בינתיים. אורית יוחנן, צהל או המודיעין הישראלי חשב שמצבו מסוים, לפי הסרטון הזה או התמונות, מתברר שהוא אחר. בעזה, ההמונים ברחוב, הציבור העזתי, ידע מה מצבו? כי זה די מדהים שהיינו צריכים תמונות ולא בחקירות מצבו הפיזיולוגי לא עלה. אז תראה, קודם כל,
בהמשך לשאלה שלך, מוחמד דף מסתיר את עצמו כבר הרבה מאוד שנים לא רק מישראל. לא רק מאירועים פומביים ומצולמים שבהם ישראל יכולה לראות מהו. מחשש למשתפי פעולה. כן, אלא גם מאירועים פומביים בעזה, שאני יודעת, כמה שאני יודעת וכמה שידוע, גם המחקר, הפעם אחרי שהוא נראה באירוע פומבי בעזה, הייתה לפני יותר מ-15 שנה, איזושהי הלוויה של פעיל חמאס שנהרג, אפילו בכל מיני אירועים אישיים, הוא התחתן לפני כמה שנים, סופר שהוא בקושי המשפחה הקרובה שלו ראתה אותו. זאת אומרת, יש פה היגיון, בעובדה שלא הרבה יודעים מה מצבו, אבל אני רוצה לחזק את קרמל ולהגיד שבסופו של דבר, אני מבינה את את הביקורת, וכולנו אחרי שהיה באוקטובר באמת עם תחושות מאוד קשות על המודיעין הישראלי ויכולותיו, אבל לא היה פה איזשהו כשל בעיניי מהותי. ישראל יודעת שמוחמד דף מנהל את הזרוע הצבאית של חמאס כבר הרבה מאוד שנים. נכון, זה נאמר כל הזמן. גם למרות מצבו הוא עדיין יעד. כן, היה, עוד לפני המלחמה היה יעד. כן, הוא נחשב יעד כבר הרבה מאוד שנים, ידוע שהוא שולט. היו דיווחים מסוימים אחרי ניסיון החיסול בעצם האחרון ב-2006 שהוא נפצע. ישראל ידעה את זה, היא ראתה, עד כמה שאני מבינה, שהוא נחלץ מהרכב שבו ניסו לחסל אותו פצוע, ואחר כך היו כל מיני דיווחים שלא לגמרי הומתו בישראל, שהוא טופל במצרים, ומשם, כמו שכרמל אמרה, זה באמת הסיפורים שסיפרנו לעצמנו, כלומר, לא באמת ידוע עד הסוף איזה איברים נפגעו, והאם הוא צולע או על כיסא גלגלים או משותק. בסוף, זה לא באמת משנה. זאת אומרת, בסוף הוא מנהל את הזרוע הצבאית כבר 30 שנה, אם הוא עושה את זה בצליעה או על כיסא גלגלים, זה לא באמת רלוונטי כל כך. והיום, קרמל דגור, נחשפים גם פרטים נוספים מתחקיר הטרגדיה הנוראה של סוף השבוע שעבר, הירי של כוחותינו על שלושת החטופים. כן, תקרית באמת נוראה, וככל שנחשפים עוד ועוד פרטים, אז ככה באמת הטרגדיה רק הולכת ומעמיקה ומתבררת, והיום בעצם נחשפים פרטים שהתגלו ממש בימים האחרונים, ושופכים אור על הימים, על השבוע למעשה שקדם לאותו ירי. בעצם 5 ימים החטופים נהרגו מאש כוחותינו ביום שישי. 5 ימים קודם לכן, כוח של סיירת גולני מגיע למבנה שבו הוחזקו אותם 3 חטופים, ויש שם איזה שהם חילופי ירי עם מחבלים מחוץ למבנה. כמובן, אותו כוח, אותם לוחמים של סיירת גולני לא יודעים. הם לא יודעים שיש חטופים בפנים. הם חושבים שמדובר במחבלים, כן, כאילו מה שנקרא רגילים. שצריך לנטרל אותם. כן, אותה, כמו אין ספור חוליות אחרות. אין להם מושג שמדובר במחבלים שמחזיקים חטופים. אין להם מושג שבמבנה שמתוכו יורים לעברם המחבלים מוחזקים כרגע חטופים. אין להם מושג מהדבר הזה. הם מנהלים את אותם חילופי הירי, מחסלים את המחבלים, כאמור, מבלי לדעת שום דבר על מה הם עשו במקביל. ובפעולה הזאת לוקח חלק כלב של עוקץ. נכון, כלב של עוקץ שבעצם נשלח לתוך המבנה, וכשהוא נשלח לתוך המבנה תוך כדי חילופי הירי, המחבלים פשוט משליחים לעברו רימון, והכלב הזה נהרג. ואז הלוחמים מבינים שהמבנה הוא ככל הנראה או ממולכד, או זה קורה הכל תוך כדי אותם חילופי ירי, והם בעצם מחליטים לא להיכנס לתוך המבנה הזה, ולהמשיך הלאה. מה שקורה זה שאותו כלב של יחידת עוקץ מצויד במצלמה, כמו כל הכלבים. הם מצוידים במצלמה. וגם החטופים שלנו, ככל הנראה אלון שמריז, הוא זה שיודע שכלבים של יחידת עוקץ מצוידים במצלמה. ואז הם בעצם מבינים שהמצלמה הזו ממשיכה לתעד את הכל, והם צועקים למצלמה, הצילו חטופים, ככל הנראה גם 2 מהם צועקים את השמות שלהם. כן. הנקודה הזו עדיין לא לגמרי ברורה, אבל הם צועקים. אני מבינה שהלוחמים כן שמעו משהו מהקריאות האלה, אבל הם חשבו שמדובר בניסיון של המחבלים למשוך אותם פנימה. במלכודת. כמו שאנחנו בדיוק, כן. כמו שאנחנו רואים לא מעט, וזה בעצם התרחיש המרכזי שלוחמים תודרכו לגביו, שמחבלים ינסו לפתות אותם, למשוך אותם, להיכנס לתוך מבנים ממולכדים, להיכנס לתוך מבנים שהם נמצאים בהם, כדי לירות בהם ולפגוע בהם. אז הלוחמים מחליטים בעצם להמשיך הלאה, וגופת הכלב, גופת אותו כלב של יחידת עוקץ, נשארת שם, והיא בעצם נאספת רק לפני יומיים.
אחרי שכביכול התחקיר כבר היה בשלבי הסיום שלו, וכשאוספים את אותה הגופה של הכלב מיחידת עוקץ, מגלים כמובן גם את המצלמה, ומגלים את החומר שנמצא על המצלמה, ואת הקריאות שהיו להם. אלו עוד פרטים שאנחנו מגלים בדיעבד. כל הדבר הזה קורה בערך קילומטר, קילומטר וחצי מהנקודה הסופית שבה בסופו של דבר החטופים שלנו נורו. מה שאומר שבעצם במשך 5 ימים... הם הסתובבו חופשי כי החוליה, חוליית המחבלים שחוסלה בידי סיירת גולני, הם בעצם היו המחבלים שהחזיקו בשלושת החטופים. הם היו המחבלים שהחזיקו בהם. אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה המסלול שלהם במשך אותם 5 ימים, מהרגע שהמחבלים שהחזיקו בהם, השובים שלהם, חוסלו עד לרגע שבסופו של דבר הייתה את אותה תקרית נוראה עם כוחות צהל והם נורו למוות. אנחנו לא יודעים מה הם עשו במשך אותם 5 ימים. הם עברו בסופו של דבר מרחק של בערך כקילומטר. זה המרחק בין המבנה שבו הם הוחזקו, התקרית הראשונה עם לוחמי סיירת גולני, עד לנקודה שבה הם בסופו של דבר נורו, קילומטר, קילומטר וחצי. יש פה באמת אין ספור שאלות שאנחנו אף פעם לא יהיה לנו את מי לשאול. כן. אבל... בואי נשמע בסופו... יחד. כן, ראינו עכשיו בדיוק את התמונה של איריס חיים. איריס חיים, אמו של יותם, זכרו לברכה, אחד משלושת החטופים שנורה באירוע הזה, פנתה היום אל החיילים היורים, והיא עשתה את זה במסר יוצא דופן, צריך להגיד. הנה. שלום לחטיבה 7828 ביסלח, גדוד 17. מדברת איריס חיים. אני אמא של יותם. אני רציתי להגיד לכם שאני מאוד אוהבת אתכם, ושאני מחבקת אתכם פה מרחוק, ואני יודעת שכל מה שקרה זה בכלל לא באשמתכם, ובאשמת אף אחד חוץ מהחמאס, ימח שמם וזכרם על פני האדמה, אני מבקשת לשמור על עצמכם, ולחשוב כל הזמן שאתם עושים את הדבר הכי טוב בעולם, שיכול לקרות, שיכול לעזור לנו, וכעם ישראל, וכולנו זקוקים לכם בריאים, ואל תעססו לרגע אחד. אם אתם רואים מחבל, אל תחשבו שאתם רק, אתם חטוף בכוונה, אתם צריכים להגן על עצמכם, כי רק ככה אתם תוכלו לשמור עלינו. ובהזדמנות הראשונה אתם מוזמנים לבוא אלינו, כל מי שמעוניין, ואנחנו רוצים לראות אתכם בעיניים שלנו, ולחבק אתכם ולהגיד לכם שעשיתם, כמה שזה כואב להגיד דבר כזה, ועצוב, זה היה הדבר הכי נכון כנראה באותו רגע. ואני, אף אחד מאיתנו לא שופט אתכם ולא כועס, לא אני ולא בעלי רביב, לא הבת שלי נויה ולא יותם, זכרונו לברכה, ולא תובל, אח שלי יותם. אוהבים אתכם מאוד מאוד, וזה הכל. איזו אישה. לגמרי. באמת אצילות נפש אפשר לתאר בכלל כן. במילים. אני כן רוצה אבל להתייחס במשפט, כי דיברנו פה לא מעט על התחקיר של האירוע הזה, גם עכשיו, גם בימים האחרונים, ואני מרגישה קצת לא בנוח מזה שאנחנו יושבים לנו באולפן הנוח שלנו ו מעלים את כל אותן שאלות שהן באמת שאלות שקיימות לגבי האירוע הזה, גם עכשיו, גם כמובן בפרטים הראשונים שידענו על האירוע הזה כבר ביום שישי וביום שבת, אבל בסופו של דבר צריך לזכור שמדובר בלוחמים שהיו אחרי משהו כמו 70 ימי לחימה, רבים מהם בתוך עזה, כחלק מהתמרון, כחלק מהכניסה הקרקעית, הם לא תודרכו בכלל על האפשרות שיש חטופים שמסתובבים, שיכולים להסתובב חופשי. אני מניחה שההערכה הייתה שהם פשוט מוחזקים במנהרות ושמורים היטב. אז באמת יש פה הרבה מאוד שאלות, אבל אנחנו, וזה בסדר לשאול אותן, אבל אנחנו באמת צריכים לזכור שהם מדובר בלוחמים שנמצאים בתנאים מאוד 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 קשים של לחימה. לוחמה בשטח בנוי באחד המקומות הצפופים ביותר בעולם. ועם אויב מאוד ערמומי שמנסה, כפי שאת תיארת קודם, לפתות אותם כל הזמן כדי להכניס אותם למלכודות. וזה התרחיש המרכזי שהם תודרכו לגביו, ולא רק תודרכו לגביו, אלא ראו אותו קורה שוב ושוב ושוב. מחבלים שמנסים לפתות אותם להיכנס לכל מיני מבנים, בכל מיני אמצעים, והם פשוט, זה באמת, צריך לזכור כל... מציאות הלחימה שם היא מאוד מורכבת. כרמל, תודה. עמיחי שטיין, כתבנו מדיני, אנחנו חוזרים אליך.
דיווחת בתחילת המהדורה על מה שאומר הוול סטריט ג'ורנל, אבל למעשה הנשיא ביידן, תקן אותי אם אני טועה, כבר שפך מים צוננים על האפשרות שתהיה עסקה מוקדם יותר הערב. לא, הם לא שפכו מים צוננים שתהיה עסקה, הם שפכו מים צוננים שתהיה עסקה עכשיו. גם ג'ון קירבי, דובר המועצה לביטחון לאומי, וגם ביידן בעצם אומרים, יש שיח, מדברים, הכל טוב ויפה, אבל אם מישהו מפנטז שזה הולך לקרות מחר בבוקר, או אפילו בשבוע הקרוב, בעצם יכול להמשיך לחכות, כי זה לא הולך לקרות בקרוב, זה עסקה הרבה יותר קשה לגיבוש, בטח שאנחנו רואים את הדיווח שחמאס דוחה את ההצעה, ולכן האמריקאים באים להבהיר, אנחנו לא רוצים להעלות את רף הציפיות, אנחנו רוצים להגיד שיש שיח, שיש הצעות, שיש דיונים שהמתווכים עוברים בין אחד לשני, אבל עסקה פשוטה שיהיה ניתן להגיע לה כבר בימים הקרובים, זה משהו שכרגע בכלל לא על הפרק. אוקיי, נורית יוחנן, מי מחליט? הנייה או סינואר? והאם הביקור של הנייה במצרים הוא איתות לסינואר שנמצא עמוק באדמה? כן, צריך להגיד, בהקשר הזה, ראש תחום הפלסטינים שלנו, אליאור לוי, מפרסם שהביקור של הנייה הוא לא נועד רק כדי לדבר באמת עם הבכירים במצרים על כל מיני דברים שקשורים ללחימה בעזה, בהם גם עסקה לשחרור חטופים, אלא גם בכלל להעביר איזשהו מסר פנימי, כיוון שבאמת, כך אליאור מפרסם, בתקופה האחרונה, בעצם הזרוע הצבאית שיושבת בעזה, היא זו שנשארה, היא ומנהיג חמאס בעזה, יחיא סנוואר, קצת התנתקו מהנהגת חמאס שיושבת בקטר, ומנהלים פחות או יותר את הלחימה לבד, איזושהי עצמאות מסוימת, ואני בעצם בא לקהיר לומר, אנחנו, אני, בסופו של דבר, מנהיג חמאס, זה מי שקובע גם בעניינים של הפסקת לחימה, הפסקת שחרור חטופים וכולי. צריך לומר, תמיד הייתה את המורכבות הזו, כבר שנים ארוכות יש את המורכבות הזו והמתחים האלה, בין הזרוע הצבאית למדינית, בין ההנהגה שבפנים להנהגה שבחוץ. הפעם אנחנו רואים באמת, לפחות מה שאנחנו רואים מהתבטאויות, שלפעמים ההנהגה שבחוץ קצת יותר פתוחה, גם לאפשרות של הפסקת אש, גם כל מיני אמירות בזמן האחרון לגבי פתאום התחברות לאש"ף, בפנים אנחנו רואים שהלחימה נמשכת. נושא אחר, נורית, ביהודה ושומרון מאוד רוצים לחדש את כניסתם של הפועלים, בעיקר פועלי בניין, אתרי הבנייה בארץ, כמחציתם ריקים לחלוטין מאז שהמלחמה הזאת פרצה. בישראל בינתיים לא, ממה שאנחנו מבינים, וגם הפלסטינים מבינים את זה. נכון, תראה, יש אירוע מעניין שקורה בשבועות האחרונים מתחת לרדאר. בעצם בישראל עדיין יש איסור גורף על העסקת פלסטינים, מועסקים 5% מכלל הפועלים הפלסטינים שעבדו לפני המלחמה, ומי שמועסק, אנחנו מדברים על 5,000 מתוך 100,000, מי שמועסק זה מה שהוגדר מקצועות חיוניים בגלל המלחמה, מתעסקים בקבורה ובבתי חולים, דברים מהסוג הזה, יש פלסטינים שעוסקים בזה בישראל. לעומת זאת, ביהודה ושומרון, בשבועות האחרונים בעצם חזרו להעסיק פועלים פלסטינים באזורי תעשייה וביישובים גדולים כמו אריאל. והסיבה שזה קורה, הסיבה הטכנית שזה קורה היא כיוון שזה בעצם לא צריך את אותו סוג של אישור. ביהודה ושומרון, כרמל יודעת, מי שהריבון הוא אלוף פיקוד מרכז, ולכן מעסיקים ישראלים שרצו לחזור ולהעסיק פלסטינים בכל מיני מקומות, פשוט פנו לצבא. הצבא הגדיר נעלי הבטחה שממש משתנים לפי רמת הגזרה, בחלק מהמקומות נדרשו להביא עובדים פלסטינים רק בלילה, בחלק מהמקומות אמרו להם צריך הבטחה על חשבון המעסיק שתעמוד ככה ליד הפועלים, ואז זה מתקבל בחלק מהמקומות, אנחנו מדברים על 20% מהפועלים שחזרו, אז לא כל המעסיקים הולכים להרשות לעצמם, אבל מי שיכול להרשות לעצמו לעמוד בתנאים החדשים של צה"ל עשה את זה, ואז הפועלים חוזרים לעבוד, פשוט כי ביהודה ושומרון לא צריך את אישור הדרג המדיני, זה מעבר לקו הירוק, זה כמובן סיפור אחר לגמרי. אני רוצה להוסיף גם שאנחנו שומעים, בהמשך לסיפור של נורית, אני שומעת בחודשים האחרונים לא מעט התנגדות לחזרתם של פועלים פלסטינים ליישובים ביהודה ושומרון, באמת אפילו הפגנות שאנחנו רואים בכניסה לכל מיני יישובים, וזה ממש משהו שהוא חוצה כל מיני סוגים של יישובים, אבל אזורי התעשייה האלה בדרך כלל לא מאוד קרובים ליישובים. זאת אומרת, זה לא שאדם קם בבוקר ורואה את הפועלים הפלסטינים נכנסים דרך שער היישוב שלו, אלא בדרך כלל מדובר בכל מיני אזורי תעשייה. לא יודעתים לכל איזה מבודדים, אבל הם יותר מנותקים מהיישובים, ונדמה לי שזאת הסיבה שעד עכשיו זה עבר יחסית בשקט. כן, טוב, צריך לזכור שגם באזורי התעשייה האלה היו בעבר פיגועים, שזה גם משהו שצריך
לקחת אותו בחשבון. עכשיו לגבול הצפון, צהל תקף בשעה האחרונה עמדות גם בלבנון, גם בסוריה. היום בצפון התחיל שקט יחסית, אבל בהמשך ראינו שיגורים וניסיונות חדירה של מחבלים מלבנון. חן ביאר, כתבנו בצפון, אתה עם סיכום היום הזה והעדכונים האחרונים, חן. כן, שלום יאיר, לילה טוב. גם בשעות האחרונות אנחנו רואים תקיפות של צהל בשטח דרום לבנון, תקיפות לעבר מטרות של חיזבאללה, גם בתגובה לירי שהיה מוקדם יותר הערב לעבר היישובים הדרוזים בצפון רמת הגולן, מסעדה ועין קיניה, ירי שהסתיים בירוטים. ובסך הכל ראינו היום 4 תקיפות של צהל באזורים שונים, תקיפות שעד כמה שאנחנו יכולים להתרשם היו נרחבות ועוצמתיות יחסית. זה לא שינוי לגמרי של האסטרטגיה, אבל אנחנו כן רואים איזושהי מגמה עקבית של החרפת הטון מצד צהל בכל מה שנוגע לפעילות שלו בדרום לבנון, גם בניסיון להמשיך ולהרחיק את חיזבאללה ולבצר איזשהם הישגים שיהיה אפשר אולי לעבוד איתם ואיתם לצאת ליום שאחרי, מתי שהוא לא יגיע. ראינו היום גם שיגורים רקטיים לעבר כמה אזורים, גם באזור הגליל המערבי, אזורים שהם מדרום לכפר ערב אל-ראמשה, נפילות בשטחים פתוחים, גם כמה יירוטים, והיה אירוע שהוא בהחלט יוצא דופן שאנחנו רואים אותו פעם ראשונה במלחמה הזו. במהלך אחת התקיפות של צהל, ירי של טיל נ"מ לעבר מסוק של חיל האוויר. המסוק לא נפגע מהניסיון הזה של לירות לעברו, אבל זה בהחלט משהו שאנחנו לא ראינו בכלל עד כה. כן ראינו ניסיונות לירות טילי נ"מ לעבר הכתב"מים של צהל. כן. באף אחד מהמקרים לא נפגע כלי טייס שכזה. היום לעבר מסוק שמבצע תקיפה בשמי לבנון, אירוע יוצא דופן, אבל שהסתיים ללא פגע במסוק, וכמובן גם ללא נפגעים. תודה רבה, חן ביאר, כתבנו בצפון, ותודה רבה גם לכם, עמיחי שטיין, כתבנו המדיני, אורית יוחנן, כתבתנו מענייני פלסטינים, וכרמל דנקור, כתבתנו בשטחים, תודה. תודה. עכשיו אנחנו נצא להפסקה קצרה, מיד אחריה נשוב עם הסיפור המרגש, ועדיין לא ברור, של משפחת ביבס, כמעט חוזר. נסון לנו לבית, לנשמה, ללב. התחלתי לצלם לקראת הזריחה בשעה 6 בבוקר בערך. צילמתי שיהיה עדות. תשאיר אותי. אין לי נשום, אין לי נזוז. כל רימון שמתפוצץ, אתה אומר, רימון אהבה זה תורי. כל כך רציתי לחזור לאימא. זריחה שחורה. עדויות מהטבח בפסטיבל נובה, מוצאי שבת אחרי החדשות, בכאן 11 ובכאן בוקס. עוד לפני תחילת הסיפור של המדינה, החקלאות כבר הייתה כאן. זה מה שעשו החלוצים, זה מה שהחקלאים ממשיכים לעשות היום באהבה אינסופית. זה הזמן להמשיך ולחזק אותם. סליחה, זה ישראלי? הכי ישראלי שיש. תודה. קונים תוצרת ישראלית, למען החקלאות ולמען כולנו. בקרוב דחול חובת סימון ארץ המקור של תוצרת טרייה. חפשו על המדף את הסימן שזה מכאן. אצלי בבית, אמא ואבא קונים רק פירות וירקות ישראליים. איך זה אצלכם? עם ישראל, הביטוח הלאומי הוא מגן הזכויות שלכם. משפחות שכולות, פצועי המלחמה, נפגעי איבה וחרדה, מעכשיו ותמיד אנחנו לצדכם. בסיוע מיידי, מימון טיפולים נפשיים ורפואיים, עזרה והחזרי הוצאות בתקופת האשפוז, תשלום בעבור הוצאות הקבורה והאבל, ומעטפת הגנה של זכויות, הטבות וליווי לאורך כל החיים. הביטוח הלאומי מחבק אתכם ועומד לצדכם, גם ברגעים הכואבים האלה. חזרנו עכשיו לתיעוד מיוחד מהמאבק של משפחת ביבס, 75 ימים מהתמונה שהרעידה את העולם, המבט המבועת בעיניים של שירי עוטפת את אריאל בן הארבע ואת כפיר שהיה אז רק בן 9 חודשים. מאז חמאס פרסם עוד חיים קורא הלב מאב המשפחה ירדן, אבל מה עלה בגורלם של שירי והילדים? שני ויצמן ונופר משה פרדו ליוו את בני המשפחה שלהם בשבועות האחרונים בכיכר החטופים וגם בבית בניר עוז. הנה.
اعرفوا خلات نعرف مع الاطفال نعم ان اسرائيلي שלא נצרב בו הרגע הזה שבו כפיר בן 9 חודשים ואריאל בן 4 עטופים בשמיכה ובחיבוק של אמא שירי נחטפים באכזריות מביתם عنا مش عندهم ما حدا حيصيبها عشان تعرف ان الانسانيه عنا بركة كريوت المخبلين منسيم ليرؤوا تنوشيم الى مول المصلمات كفير الصغير من بين الايلاديم اللي اختفوا شادين لو خجاج يوم ولدت سنه كان ام ابا يردن بالبيت بكيبوتس بمكم شبو هيا امور ليوت اخي بتوخ היי, שלום. פרנסיסקו, הלו. הלו, מי נאם אס מרק, נאס אמיט יו. היי. היי. They are also following me, but it shouldn't bother you. כבר שבועות אנחנו מלווים את בני המשפחה של שירי וירדן. מאז הסתיימו שחרורי החטופים מעזה ושירי והילדים לא חזרו. כשרואים את התמונה, אז אתה כבר מתחיל לדמיין את עצמך במקום הזה, ורואה את, לא, את מדמיינת את אריאל רץ אליי, או אני לוקחת את כפיר אליי, או מחבקת את אח שלי, או מחבקת את שירי, ו... וזה לא קורה, אז זה שובר מאוד. תודה שבאתם. עופרי, אחות של ירדן, הגיעה לכיכר החטופים בתל אביב להדליק נר חנוכה, עוד אירוע שיזכיר ששירי, ירדן והילדים עדיין שם. אני קודם כל רוצה להודות לכל מי שהגיע היום, ולכל הג'ינג'ים היפים שהגיעו לכיכר. מי ימין שנגיע לחנוכה ולא נחגוג איתם? נר ראשון כבר עבר. עופרי וירדן גדלו בקיבוץ צאלים. עופרי עזבה את הקיבוץ ועברה לרמת הגולן, אבל הקיבוץ הוא עדיין הבית, והחברים באו לעשות את הדבר היחיד שאפשר, לחבק. היי, מאמי. לא רציתי להפריע, אבל אני רוצה להגיד לך שאני חושבת עליך כל הזמן, את הכי אלופה, ושכל יום הוא תקווה חדשה, ואני מתפללת איתך ביחד. בסוף נובמבר הוציא ארגון חמאס הודעה על מותם של שירי והילדים. יום לאחר מכן התפרסם סרטון אכזרי במיוחד, שבו נראה ירדן אחרי שנמסרה לו ההודעה על מות בני משפחתו. המשפחה שלו זה הדבר הכי חשוב לו בחיים. הוא עשה הכל בשבילם, הוא תמיד דאג להם, הוא תמיד היה חרד להם. ברור שלהיות מופרד מהם זה הדבר הכי קשה בשבילו בעולם, שהוא לא יודע מה קרה איתם ולא יודע מה עושים להם ואיפה הם נמצאים. והוא לא יודע מה קורה בחוץ, הוא לא יודע מה נכון, מה לא נכון, הוא לא יודע אם ימתו את זה או לא ימתו את זה, הוא לא יודע, הוא מבחינתו זה נכון. מלבד פרסומי חמאס לא הגיע מידע נוסף למשפחה, לכן הם בחרו להמשיך בכל הכוח במאבק עד שיחזירו אותם הביתה. שמעתי את העצב וראיתי את העצב והבנתי את המצב הנפשי והפיזי שלו שהוא רזה והכל, אבל יש אור. יש אור גדול, בן אדם חי, בן אדם נושם. כל הכאוס הזה, אם לא נדע להיחס בנקודת אור פה, הגחלילית הזאת, הגחלילית הזאת, וכל מיני דברים כאלה שמנצנצים, כל מיני כוכבים כאלה קטנים. אז אפשר לקפל את הכל וללכת ולחכות. יוסי בן הדוד של שירי התגייס מהרגע הראשון למאבק. כמה ימים אחרי הודעת חמאס הוא נפגש עם חברי פרלמנט מאירופה, מקווה לגייס אותם להפעלת לחץ אירופי על המתווכים. How can you ask for a 10 months old baby, 11 months old baby to be quiet? He still needs this formula, he needs a pacifier, he needs diapers, he needs things that baby needs. And I want you to know all the people that came from different countries in Europe. And I'm sorry to say that. But you are next. Just a matter of time. Until you will hear and knock on your door. And what happened to our family will happen to you. אל מול החטיפה של משפחה שלמה, הרצח האכזרי של הוריה של שירי נבלע בתוך הטרגדיה הגדולה. תראו, את לא מרוכבת. עכשיו יוסי וג'ימי, בני הדודים של שירי, חוזרים לניר עוז, לבית של הדודים יוסי ומרגית. מתי נותק איתם הקשר, יוסי? מרגית, ברבע לשבע בבוקר, משהו כזה, הייתה
איזושהי הודעה אחרונה מהם. תיזהרו, יש פה קצת ברזלים על הרצפה, בסדר? השניים הסתגרו בממד עד שהמחבלים הציתו את הבית. הכל כאילו ממש נמס מהחום. כל הזיכרונות של המשפחה, המשפחה שלי מהמקור מפרו, וכל מלא זיכרונות של המשפחה היו תלויים פה בכל מקום. יש פה עוד הרבה דברים, יוסי, הסתכן. שאולי, אולי אנחנו יכולים לקחת את זה, אני לא יודע. לא, לא יודע מה, סתם, זה לא משהו בעיה. לא יודע אם זה מדבר למישהו או משהו. כן, לא. יוסי ומרגיט נמלטו מהלהבות, כך נראה, הישר אל המחבלים שחטפו אותם. אנחנו יודעים שנחטפו חיים, ואנחנו יודעים שמצאו את הגופות שלהם אחרי שבועיים. באזור... בדרך שם. באזור הדרך, כאילו לעזה או משהו כזה. איך הם בדיוק נהרגו, מאש של מי הם נהרגו, אנחנו לא בדיוק יודעים. מבחינתי מוצאו להורג. גם לא קיבלנו על זה תשובה או משהו כזה. התשובה היחידה זה שקיבלנו מחברת קדישה שמצאו אותם ירועים. הייתה לה נפש מאוד עדינה. הכי מתאים על החיים האלה של להיות באיזה בית פינתי בקיבוץ בלי ש... גידלה פה הרבה ילדים מהקיבוץ. אם לא הריח הקצת שרוף שיש באוויר, אי אפשר היה לזהות בכלל שקרה פה מה שקרה פה. כל מה שעניין אותי לדעת, אחרי שפשטו פה לקיבוץ מעבר, כמובן, להרס המשפחתי והאובדן והכל, זה מה שלום העץ, אז פחדתי שגם אותו סוף. נשמע מוזר, כן, אבל... יש לנו הרבה תמונות של המשפחה פה מסביב לעץ הזה. אז הוא פה והוא שלם ולא נגעו בה. רק רציתי להגיד לך שאני ליד העץ. כן. לגמרי. לא נגעו בו בכלל. כן. שמח להגיד. טוב, יאללה, אנחנו נדבר. כן, נדבר. יאללה. ביי, ביי. יוסי, אתה לא היית פה, נכון? לא. לא, אבל גם לא היית פה לפני כן אצל שירי. לא, לא. פעם ראשונה. ממש פעם ראשונה. יש פה את הארסן של כפיר. אריאל מאוד אוהב את באטמן. הנה הפיג'מה. של הבאטמן. של התמונה המפורסמת של באטמן, שהם כולם הצטלמו איתם ביחד. על הפוסטר שלהם, נכון? נכון, אחד הפוסטרים, על הוידאוים. לפי היריות שיש על הדלת, אתה יכול לראות את הסימנים של הכדורים, אז אפשר לדמיין מה קרה פה. היה להם מאוד חשוב להיכנס לפה. יש את הסרטון שמראה שאחד עולה פה על החלון ומנסה לפרוץ דרך החלון, והיה בן אדם נוסף שהגיע עם מקדחה כזאת, אם אני זוכר נכון, ועבדו פה על הידית. כאילו, אני מנסה להבין מה לזזל עבר פה, כאילו, כמה זה נורא זה היה, כי את יכולה לראות את הכאוס שיש פה, ואת מבינה כמה... עכשיו אני מבין את הפחד שלה בעיניים. אני מבין את הצעקה בלי קול שיש בסרטון, שהיא צועקת בלי להוציא קול. יש בי אמונה אמיתית שהם חיים והם בסדר. אבל גם אסור לי להאמין אחרת, אסור לי לחשוב לרגע אחרת. אנחנו חייבים להחזיר אותם, חייבים להיות פה. הלוואי שיהיו כאן בקרוב. זהו, עד כאן חדשות הלילה להפעם. מחר יהיה כאן עקיבא נוביק, מיד אחרינו קופה ראשית. תודה שהייתם איתנו. לילה שקט מירושלים.